אז היי חברים וברוכים הבאים לערוץ More SH Lifestyle. אני אלן וזה הסרטון הראשון שלי להיום. אז היום אני הולכת לעשות לכם את הסרטון 50 עובדות עליי. אז בואו נתחיל. אוקיי, יש לי חתול וקוראים לו טולי. קוראים לי הלן דוד תיאשווילי, וכן, יש לי עיניים כחולות. בשם משפחה שלי בעברית יש 11 אותיות ובאנגלית 14. אני עולה לכיתה י'. אני לוקחת רטלין מכיתה ח'. יש לי ADHD, שזה אומר הפרעות קשב וריכוז. בחיים לא ישנתי סיגריות. פעם שתיתי כוס קולה, ואז הרגשתי טעם מוזר, והבנתי שיש שם אלכוהול, אז ירקתי את זה. צבעתי את השיער שלי אדום, בורדו, סגול, חציל, ג'ינג', זהב, בלונד, שחור. יש לי אחות קטנה בת 8 חודשים בשם דניאל, וכן, אני בחרתי לה את השם. יש לי אזרחות של רוסיה. אוקראינה, נראה לי אוקראינה. יש לי אח גדול, בן 22, ושמו איליה. אמא שלי התחתנה פעמיים. אני חצי גרוזינית מהצד של אבא שלי. אני רבע רוסיה ורבע אוקראינית מהצד של אמא שלי. צבע השיער הטבעי שלי הוא שטני. אני מכיתה ה' בדיאטות. ניסיתי ללכת לחדר כושר, אבל לא הלך לי. אני 1.77 מטר. כן, אני הכי גבוהה בכיתה. ל-BFF שלי, שזאת החברה הכי טובה שלי, קוראים גלית. וכן, אני בטוחה שהיא צופה בסרטון הזה, אז היי גלית. אני מדברת עם שירה כל היום, עד שאנחנו הולכות לישון. וכן, שירה פה נמצאת מאחורי המצלמה, צופה בי מצלמת את הסרטון הזה. הכרתי את שירה לפני שנה ולא כזה ידעתי מי זאת, וכן, הכרתי אותה בפייסבוק, באיזושהי קבוצה. וביום שישי צירפו אותי לקבוצה מסוימת של יוטיובריות. אז שם דיברתי איתה פעם ראשונה, אחרי השנה הזאת של הפייסבוק, אז שם דיברתי איתה פעם ראשונה. וכן, באותו יום דיברנו פעם ראשונה בפלאפון. אני עוברת דירה בקרוב, ויהיה לי חדר הרבה יותר יפה, עם אלכס, ואני יכולה לשים שם את ההיפוך שלי, ואני מאוהבת בזה. יש לי אייפון 6 כסוף 128 ג'יגה בייט. אמא שלי הבטיחה לי, ולכן קניתי את האייפון ביום שהוא יצא. למרות שרציתי באותו זמן אייפון 6 פלוס כסוף 128 ג'יגה בייט, אמא שלי אמרה לי שיהיה חבל כי הוא גדול מדי, אז עדיף לי לקחת אייפון 6. היא צדקה. אני אוהבת אותך אייפון. יש לי עוד ערוץ ביוטיוב בשם הלן דוד. אני גרה בקריות ליד חיפה. אני יוטיוברית כבר כמעט 6 שנים. אני מאוד אוהבת לשיר. הייתי במקהלה משהו כמו בגיל 7 כזה, קצת פחות, אני לא זוכרת. פרשתי ממנה אחרי 3 שנים. התקבלתי לאקס פקטור בכיתה ח', כאילו הסכימו לקבל אותי, ואז הם החליטו לשנות את הגיל. ואמרו לי שלא, אני לא יכולה להשתתף באקס פקטור, כן, לא בגיל המתאים. למדתי לנגן על פסנתר ואז פרשתי. אני יודעת לנגן על פסנתר כבר כמעט 10 שנים. יש לי גיטרה בבית, פה ליד. אני בחיים לא ניגנתי עליה, בחיים לא הצלחתי, אח שלי קנה לי אותה לבת מצווה. וגם אני יודעת לנגן על חליל צד 2 ועל חלילית 4 שנים כזה. אני מאוד גמישה. יש לי 2 אייפדים, אחד מהם זה אייפד 4 ואחד מהם זה אייפד 1. אני שונאתי כיצד לבית ספר, זה כזה לא נוח. מכורה לשופינג. אני מתאפרת מגיל 13. כן. זה אומר שגיל 13 הייתי בכיתה ח', 5 לדצמבר. אני לא יוצאת מהבית בלי האייפון שלי, בלי מטען ובלי ארנק, כן, שיש בו הרבה כסף, ובלי משהו על שפתיים. כמובן, לא לשכח את המפתחות. אני חולה על סאפה. כשהייתי קטנה, לחברה שלי היה פוני, וגם אני רציתי שיהיה לי פוני, כי הייתי נגררת. אז הלכתי והחלטתי שאני אגזור לעצמי עם החברה שלי, ושתינו נגזור לי את הפוני. גזרנו. זה היה נראה בערך ככה, ונראיתי כמו ליצן. כשהייתי קטנה, הייתי הולכת עם 2 קוקיות, ופשוט היה לי משעמם. ואז יום אחד אמא שלי חזרה הביתה, וראתה אותי עם קוקיה אחת. קיצור, כן, גזרתי אחת. פעם גידלתי תוכים, אוגרים, תולעים, כאילו תולעי משי, מקלונים. היה לי גם ארנב פעם,
נמלים, פרפרים, וכן, כשגידלתי את הנמלים, איכשהו הקופסה של הנמלים והחול התפוצצה לי בחדר, ופשוט כל החדר היה מלא בנמלים. כן, כל הכבוד אליהם. בכיתה ה' הייתי קוראת 3 ספרים בשבוע. אני מדברת על ספרים עם 200 עמודים, כן. מכירים את זה שההורים שלכם טסים לחול, קונים מזכרות? כמו זה למשל? אז כן, מה שקרה לי זה שבעצם ילד מהכיתה בא אליי במסגרת בית פתוח. זה דבר כזה שפשוט ילדים באים אליך מהכיתה ואתם פשוט עושים משהו מיוחד. בכל מקרה, הוא בא אליי. ואז הוא ראה את הביצה הזאתי. ואבא שלי החליט לעבוד עליו, שהיא שווה $1,000,000. אז הילד הזה הלך וסיפר את זה לכל השכבה. ועד עכשיו חושבים שאני ממש תכונה, אבל אני ממש לא, אני יודעת לעצב בפוטושופ מכיתה ה' ו' כזה. את האתר הראשון שלי בניתי כשהייתי בכיתה ב'. העבודה שלי זה בעצם דוגי סיטר, אז אני מטיילת עם 3 כלבים ומרוויחה מזה כסף. וכן, ככה אני מממנת את האיפור שלי. בחיים לא עשיתי מחניק, השיער שלי חלק טבעי, אבל כאילו ממש חלק. וכל הזמן אני מנסה לעשות דברים שהוא מטולטל. כן, זה הולך, אבל אם אני עושה בייביליס, אחרי שעה זה חוזר להיות חלק. לא חלק, זה חוזר להיות ככה. ככה זה נראה כי... כן, טלטלתי את זה איכשהו. יש לי OCD. סיימתי להקריא את כל העובדות. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, להגיב למטה, מה דעתכם על הסרטון, להירשם כמובן, וכן, תיתנו לנו רעיונות למטה לסרטונים הבאים, ואוהבות המון, הלן ושירה שנמצאת פה מאחורי המצלמה.